יום חג, כתבה ריקי זקן. אם אצא אל הבוסטן ואמצא הסמדר, ועליו פרפר, מעליו ענן אפרפר. אגש לי בשקט וריחו על הקט, אם אצא לבוסטן. ומרחק לא אמחק, אשב ואצחק, כי היום לי יום חג. אף לא פרפר סביב לסמדר, והוא מלא חן, חופשי ומאושר. מעליו ענן הפרפר מרקד, שר, שמח, ברכה שולח. כי מרחק לא אמחק, אשב ואצחק, היום לי יום חג. אם אצא אל הבוסטן וחגי חג בגן, אתפלל רק ראו, זה אכן התבוננו. בטובות עיניכם, בעונת מעבר, סביב לסמדר.